ליווי מקצועי, עם קורסים והכשרות שיקחו אותך הכי רחוק שיש בקריירה. תחשבי איפה את רוצה להיות, תחשבי עוד 20 שנה קדימה. איפה אתה רוצה ארוחת שישי? שבת שלום. הילד רוצה להגיד לך שהוא הומו. הומו. עמוס. היי. אז אתה כאן. כן. גם אתה. הכל טוב איתך? הכל מעולה. איך קוראים לכם? אני נילי. אני חנוך. אני גם כותב. אולי תוכלי אחר כך לקרוא איזה שיר או שניים, אם זה בסדר. בטח. תודה. שלום המנהלת. לא השתנתם. גם את לא, זה בוטוקס? אנחנו לא מצליחים לתקשר עם אף אחד מהגיבורים שלנו. לא החשמל איש, לא הבנו. אז אתם תעזרו לנו למצוא את הגיבורים שלנו. רעיון פשוט גרוע. 500,000 לייקים לתמונה, 31 הצעות לקמפיינים. אתה עשית את כל זה רק בשביל לייקים? לא! הלייקים זה רק ביטוי! לאהבה, בהערכה, אמיתית! די, לא נמאס לכם להיות עלובים? להרגיש קטנים? סליחה, יעקב. הכל טוב. אתם יודעים מה זה לראות את אח שלך כובש את העולם בזמן שאתה בגלל 5 דקות? באמת טעים הריבר הזה. לא הריבר הזה, ריבר חם. יש חם? אבל אתם יודעים מה יפה? חלאס! יואו. תקשיב, אני לא בן אדם נשמה. לא, אני מה זה לא בן אדם שרב, באמת. טוב, לך תנשום אוויר. סליחה.